נסו לחשוב על עולם בלי סמארטפון, בלי טאבלטים, בלי טלוויזיה דיגיטלית, MRI, ואפילו אינטרנט. קשה לדמיין דבר כזה, נכון? כי אותם דברים שהיום אנחנו מתייחסים אליהם כמובן מאליו, ובמילים אחרות, הקדמה הטכנולוגית, פשוט הפכה לחלק בלתי נפרד מחיינו. כל דבר שאנחנו מדמיינים עובד עם רכיבי זיכרון או רכיבי מעבד. ו-Applied היא שחקן סופר קריטי בתוך התעשייה הזאת. Applied היא הבסיס של עולם המחשוב. טלפונים, מחשבים, שרתים, טאבלטים. המעבד שנמצא בליבה של כולם מיוצר על ידי טכנולוגיות ומכשירים של Applied Materials. במילים אחרות, אנחנו ב-Applied Materials מאפשרים את הקדמה ובעצם מאפשרים את העתיד של כולנו. Applied זה חברה גלובל, היא נמצאת בכל העולם. אבל בכל מקום בעולם כמעט זה רק עושים מרקטינג וסיילס. בישראל זה היה בעצם מקום שני אחרי אנגליה, שעשיתי יחידה נפרדת לגמרי, שעשית גם את הפיתוח וגם את המוצרים וגם את המחירות, הכל. We are bringing PDC in as part of our process characterization and control to work side by side as part of our process business units to enable roadmaps to get better characterization, control, and to accelerate learning, which has multiple fold return on investment. ההייטק האמיתי נמצא פה ב-PDC. זה מתחיל בעומק וברוחב הטכנולוגי שאנחנו מתרשים אליו. זה ממשיך בדיסציפלינות המרובות שבהם אנחנו צריכים להשתמש. ועומק המחקר העתידי שאנחנו עוסקים ביום-יום. בהרבה מאוד מקומות אחרים יש טכנולוגיה אחת מתחום מסוים, והיא הטכנולוגיה של החברה. פה המפתח הוא גם הטכנולוגיות הכי מתקדמות בכל תחום, וגם השילוב המאוד מאוד הדוק ביניהן. אנחנו צריכים לייצר מצוינות במגוון מאוד רחב של טכנולוגיות. מגוון רחב של טכנולוגיות חומרה, של טכנולוגיות תוכנה, ושל אלגוריתמים מאוד מתקדמים. אנחנו צריכים בכל נקודת זמן לפתח גם את המוצר שיוצא מחר בבוקר, השנה, גם את המוצר שיוצא בעוד שנתיים שלוש וגם את דורות העתיד לעוד 5, 6 ו-7 שנים. החיבור הזה בין טכנולוגיה לבין לקחת סיכונים ולשים את הטכנולוגיה במקום הזה שיקח אותנו קדימה, זה מה שאנחנו עושים פה כל יום וזה המטרה שלנו. במהלך השנים השקנו קווי מוצרים שכללו טכנולוגיות ראשונות מסוגן שלא יקיימות עד אז בקווי ייצור אצל הלקוחות. קו הדיפיט ריוויו מבוסס סם או ראשון מסוגו, הקומפס שהיווה גם בסיס טכנולוגי להצלחת היוויז'ן, הווריטי בקו ה-CD, הארה ולבסוף פרוויז'ן. כל המכונות שלנו התבססו על טכנולוגיות שהלכו והשתכלו עם השנים וגדילו את נתח השוק. כך שכיום אנחנו מציעים מגוון מרשים של מכונות המהוות מעטפת מלאה של פתרונות ללקוח. We have an engine we've developed that can continue to sustain and grow, to be number one in the markets, to really make a difference worldwide. In what technologies are available, how we can help mankind and enable the future for them. עובדה שאנחנו עושים את זה כבר 20 שנה בהצלחה, תוך כדי צמיחה, מראה שכנראה מצאנו את הנוסחה הנכונה.